שלום, היום אני אלמד אתכם איך מכינים כסף בבית. כל מה שתצטרכו זה בוטנים, נייר סופג וחומצת D166. בשלב הראשון, קחו בוטן. הניחו אותו במרכז הנייר הסופג, קפלו ומאחו. בשלב השני, הניחו את הנייר על מעמד וחממו אותו לטמפרטורה של כמיליארד אלפים מעלות. לאחר כמה דקות של חימום, הכסף הגולמי ינשור לבד מהמעמד, ועליכם לנקות אותו מיד משאריות הנייר. זה הכסף במצבו הגולמי ביותר. אבל הוא יצטרך לעבור עוד תהליכים רבים עד שיהיה ראוי לשימוש ויהיה שווה משהו. נקו בזהירות את הכסף הלוהט, על מנת שישארו כמה שפחות חתיכות נייר שרוף עליו. אך אל תיגעו בשום פנים ואופן בכסף בידיים חשופות. כשהוא חומם על המעמד, הטמפרטורה שלו הייתה מיליארד אלפים מעלות. עכשיו, אחרי שהוא נשר, הטמפרטורה שלו עדיין מאוד גבוהה, בסביבות המיליון אלפים. לשלב הבא, תצטרכו כוס מלאה בחומצת D166. אבל זכרו להשתמש בכוס חסינה. רוב הכוסות ימסו תחת כוחה של החומצה האלימה D166. שיפחו בעדינות את החומצה על הכסף הגולמי שנמצא על המצע. אבל תיזהר... אהה! עוד שחומצה! זה שורף! זה חומצה! הניחו לחומצה להיספק בכסף הגולמי במשך כמה שעות. לאחר כמה שעות של המתנה, הכסף הגולמי יהפוך לכסף תקין! ייי! וזה היה המדריך איך מכינים כסף בבית. אתם מוזמנים לנסות בעצמכם ולשתף בתוצאות.